שלום, בווידאו זה נראה איך אנחנו נכנסים לחשבון אנטרפרייז של אונשפ. זה כמובן דרוש שיזמינו אתכם. במקרה זה אנחנו מקבלים את המייל שאומר, במקרה זה עודד מכפר גלים, invite you to join כפר גלים אונשפ, ואנחנו אומרים לו create an OnShape account. נבחר סיסמה, נכניס את השם כפי שאנחנו רוצים שהוא ייראה בתוך המערכת של הבית ספר. אז אל תיתנו כל מיני שמות מתחכמים, אלא פשוט את השם מלא. רול זה תפקיד, התפקיד שלכם הוא סטודנט. חייבים לסמן את שני הצ'קבוקס וללחוץ Get Started. הגענו למסך של הגדרה של היחידות בהם אנחנו עובדים והדיוק. המידות שאנחנו משתמשים בהם הם במילימטרים, אז בואו נעבור למילימטרים. אנחנו נעבוד עם דיוק של 0.1 מילימטר, זה הקווים הקטנים בסרגל. אנחנו נחלק אותם ל10, זה מספיק מדויק, לא צריך להשתולל, ויש סיבה טובה למה אנחנו לא עושים דיוק יותר גבוה. זה עולה הרבה כסף בייצור, עוד נלמד את זה. מידות, אנחנו כולן נעבוד עם מילימטרים. מעלות, גם כן, דיוק של 1 מעלה מספיק לנו, אנחנו לא צריכים חלקי מעלה. מעלות לשנייה זה בסדר, גם פה דיוק נמוך, ונמשיך הלאה. ניקח את ההגדרות עכבר הדיפולטיביות של התוכנה, נרשום Next, ואנחנו נראה את הניקניים. למשל, היה לי תלמיד בשם הדר שעדיף שיקראו לו דורי, אז פה אתם תכתבו דורי, במקרה שזה מה שאתם רוצים. וקיבלנו אוקיי. זאת אומרת שעכשיו השם משתמש זה זביה כהן, ואתם נמצאים בממשק של אונשפ באנטרפרייז, ומה שמעניין אתכם זה הדוקומנט, ובווידאו הבא אנחנו נראה איך אנחנו עובדים עם הממשק הזה, ואיך אנחנו בוחרים פרויקטים שמישהו אחר עשה, או בהמשך איך אנחנו בונים את המודלים שלנו, ומשם עוד הרבה דברים כמו להדפיס בתלת מימד, לחתוך בלייזר וכדומה. תודה רבה.